אנחנו עוברים עכשיו לכיכר הבימה בתל אביב לשמעון ריקלין. שלום שמעון. אהלן, ערב טוב, דיווחת על גשם ובתשקיף שהראית לא מצויר גשם. למה זה עידו? בדרך. בדרך. פתיח ומתחילים. ערב טוב לכם, מלב תל אביב, כיכר הבימה, כיכר התזמורת, היכל התרבות, ערב טוב לפרשן המצוין, שאני אוהב לקרוא את הטורים שלו בגב של מקור ראשון, אריאל שנבל. שנבל. שנבל, כן, בעיתון קצת קשה לדעת השם. כן, שנבל, אני, השם. ויש לי בעיות שפעים, כן. כי אני בדיוק, תשמע, אני אגיד לך מה אני רוצה לשאול אותך, רמזתי לך על השאלה, כן. לפני שהתחיל השידור. בחדר האיפור. בחדר האיפור שיש לנו פה. לפעמים מאפרים אותנו פה עם ביצים, לפעמים מאפרים אותנו באמת. תשמע. מקצוע הפרשנה, לא אומרים עיתונאי, לא עיתונאי, גידול פלא, גידול פרא, בסדר. אם אנחנו מחר לא יודעים באמת, כלומר, אנחנו לא נופתע אם ביידן ינצח, אנחנו גם לא נופתע אם טראמפ ינצח, אולי המקצוע שלך מיותר? אולי אנחנו מבלבלים את המוח כולם, לא רק אתה. גם אני, הסוקרים, כולנו מבלבלים את המוח, ואנחנו לא יודעים כלום. קוצר ידו של הפרשן. טוב, תראה, זה נכון גם לגבי הברקזיט בבריטניה שכל הפרשנים טעו, וזה נכון בבחירות בישראל שלפעמים הסקרים טועים. יש לדמוקרטיה המערבית, יש הרבה בעיות, וכנראה שאחת מהם זה שאנחנו לא מצליחים, אנחנו, מכוני הסקרים והפרשנות, הרבה פעמים נלחמים את המלחמה הקודמת. אבל עדיין אנחנו נפוחים. אתה יודע, אני אומר לך גם עליי, אתה יודע, אני הולך ברחוב, אנשים אומרים לי, וזה, כאילו אנחנו הפרשנים. אתה יודע, לפעמים אני מדבר עם נהגי המוניות אמיתי, אני אומר לך, או כל מיני כאלה, הם נותנים לי הערכות, הם אומרים לי דברים מצוינים. שוב, טוב, אני לא רוצה להצליח לצאת ממך, בוא נדבר על תכלס מה קורה עכשיו, אנחנו נדבר על החומה הכחולה, זה המדינות שמעניין אותנו? שאנחנו מדינות מתנדדות, אנחנו מדברים על מי? על מישיגן, ויסקונסין, פנסילבניה, פלורידה ואוהיו? אוקיי, אז אם נעשה את זה באמת לפי סדר החשיבות, ושזה יוצא גם לפי סדר מה שאמור להיות ההכרזה פלורידה ראשונה. קודם כל פלורידה. 29 אלקטורים. 29 אלקטורים, אפשר להגיד את זה בצורה די ודאית, למרות שכל מה שאפשר להגיד על טראמפ כדאי לשים עדיין כוכבית, אבל אם הוא לא לוקח את פלורידה, די אפשר לומר שנגמר הסיפור. הנתיב של טראמפ לניצחון, אין מה לעשות. המסדרון עצר לניצחון, עובר דרך פלורידה 29, פנסילבניה 20, ואחרי זה אוהיו 18, ומישיגן 16, וויסקונסין 10, ונדמה לי שגם מיניסוטה, שנמצאת ממערב לשם, היא גם 10, גם היא, יש שם דיבורים. אבל קודם כל פלורידה, ואם הוא מפסיד את פלורידה, אפשר די ללכת לישון, למרות ששוב, כמו שאמרנו, טראמפ לא כדאי ללכת לישון אף פעם, אבל פלורידה זאת מדינה קריטית מאוד, בלעדיה כמעט אי אפשר. אגב, זה לא רק טראמפ, הדמוגרפיה האמריקאית מכתיבה את זה. יש לה דמוקרטיה בגלל הפיזור של החוסייה וכולי, והגודל של המדינות הדמוקרטיות, יש להם יתרון. יש מבנה. יותר דמוקרטים, אבל יש יותר מדינות רפובליקאיות. נכון, אבל בגלל שהאלקטורים זה לפי גודל המדינה, הדמוגרפיה מדברת, ועד שהרפובליקנים לא ידעו, אגב, הם מתחילים לעשות את זה, אבל עד שהדמוקרטים לא ידעו איך לפנות מספיק טוב לקהל היספני. אין לנו פה מפה של ההגירה, כן. שמדינות דמוקרטיות, מדינות רפובליקאיות. טקסס, 38 אלקטורים, הייתה הגירה גדולה מקליפורניה, נכון. ומאוד מקומות אליה. וגם יש שם יש הגירה לצפון קרוליינה, נדמה לי. נכון. יש פה את ויש שם הרבה היספנים גם, וכל עוד הרפובליקנים לא מצליחים לפנות להיספנים, דבר שמתחיל, אגב, לקרות, מה שהם לא מצליחים לעשות כל כך ליהודים, אבל הם כן מצליחים לעשות להיספנים. ההיספנים זה מיעוט צומח. היום ההיספנים הם כמעט רבע מהאוכלוסייה. צריך להגיד שטראמפ קצת מתחזק בקרב גם הקהילה ההיספנית וגם בקרב הקהילה האפרו-אמריקאית, שזה אותי מאוד הפתיע. מציירים אותו כגזען, תכף נהיה הארץ קרה היום לטראמפ יותר גרוע מהיטלר וסטלין. טוב, תשמע, זה שהם לא אמרו את זה על ביבי. אפשר לשים את זה, אני אשמח. זה שהם לא אמרו את זה על ביבי, זה כבר איזה... אני אגיד לך את האמת, אני מתבייש שאני קורא את זה. באמת אני אומר לך. כשטרוליזם פוגש את הקליק בייט, שזה שני מושגים מעולם הזה... אתה לא עושה להם הנחה? יותר גרוע מהיטלר? יותר גרוע מהיטלר? יש, אתה יודע... בואו, אתם רואים את זה, כן? יותר מהיטלר וסטלין. טראמפ. אני רוצה להזכיר לצופים שלנו, טראמפ, שהכיר בריבונות ישראל ברמת הגולן, שייצב את המזרח התיכון פחות או יותר, שהביא לפה הסכמי שלום, שביטל את הסכם הגרעין עם איראן,
שהכיר בירושלים והעביר לשם את השגרירות, הוא יותר גרוע מהיטלר, שואה. משני רוצחי המונים. מה? משני רוצחי המונים. שני רוצחי המונים, שחיים על עשרות מיליונים של נרצחים. אתה לא עושה להם קצת הנחה אם זה רק טרוליזם וזה? תשמע, סלח לי, זה לא הפרעה נפשית. כנראה שבעולם, אני אחרי זה, למה אני נחשב קיצוני, שנאבל? אני נחשב קיצוני. אתה, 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 אתה עלי נענה ענוג, איזה קיצוני? מי אומר, מי שאומר לך, קיצוני אין מושג על מה הוא מדבר. אבל כנראה שבעולם תקשורתי מאוד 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 תחרותי ומאוד זה, ושאתה חייב את הצומי ואת תשומת לב. הרי את רוגל אלפר אנחנו מכירים, כן? שנאבל, בעיתון שלך, אני רוצה להגיד זה לזכותו של חגי סגל, העיתון שלך הוא נקי, הוא נקי מפופוליזם, הוא מבהיר את המידע, הוא משתדל לתת אותו בלי דעות, ובטח הוא לא ייסחף לכאלה השוואות שהם פשוט, תשמע, ההבנה שאתה מבין, או לא יודע איך להגיד את זה, ההסברים, תשמע, אני באמת אמור מזה. בוא, אני רוצה לשאול אותך, אתה ברשתות נמצא, בוא נראה מטל שניידר צייצה היום לגבי, למי טוויטר תאפשר להכריז על הניצחון בארצות הברית. בבקשה, שימו לב. טוויטר הודיע שרק 7 כלי תקשורת ירשו להכריז על מנצח מפסיד בליל הבחירות. תראה, שנאבל, אני לא יודע, אנחנו הימין לא דמוקרטי, אתה, זה מובן לך הדבר הזה? אני, תשמע, אתה גם את זה מבין. אני חושב, שוב, אני בתפקיד הסנגור פה, בכל זאת, כאילו יש קטגוריות, שיהיה סנגור, שיהיה מעניין, לא? תן, תן כל כך. אני חושב שמה שטוויטר עשתה כאן הרבה מעבר ללקבוע איזה 7 כלי תקשורת יכולים זה, זה כדי למנוע מדונלד טראמפ עצמו להכריז על הניצחון. זה הסיפור פה, לדעתי. יש, החשבון של דונלד טראמפ הוא חשבון משפיע מאוד, יש לו מיליוני עוקבים, לא הבנתי למה עשו לו דונלד טראמפ להודיע. תראה, יש איזה קטע שמדברים על גניבת הבחירות בארצות הברית. אני שמעתי אפילו כתבים בערוץ 12 שאומרים, טראמפ עלול לעשות עכשיו בליץ ולהביא הרבה מפגינים ועם ההצהרות שלו. לא הבנתי, אתה לא באמת חושב שאם טראמפ יפסיד הוא לא יעזוב את הבית הלבן? אני לא חושב את זה. גם אני לא חושב את זה. בוודאי שלא. יש פה בהפוך על הפוך כבר הכנה למאומות וכבר הכנה לדלגיטימציה של ניצחון אפשרי של טראמפ. מצד מי יהיו המאומות? מצד שמאל. אנטיפה ובי-אל-אם וכו' וכו'. נכון, וגם המאומות שהיו בחודשים האחרונים בניו יורק, כולל תקיפות אנטישמיות בניו יורק, הגיעו כולן מצד שמאל. זאת אומרת, הגיעו כולן... בוא, הבאתי לך אייטם שאתה בטח תהנה. חבר'ה, אנחנו נמשיך תכף להרחיב על ארצות הברית, יש לנו פרשניות מעולות פה. ואנחנו בניגוד לתקשורת, אגב, לא נגיד לכם למה הבאנו אותם לפה, בזכות אימי הבת של, או הדודה של, או כל מיני כאלה. זה בזכות עצמם. ערב טוב לרב דרור אריה. ערב טוב שלום. היה היום עימות סוער בכנסת בנוגע ל... חוק המרה, עוד ניסיון. מה שקורה בארצות הברית זה עתק הדבק למה שקורה פה במדינת ישראל. השמאל הרדיקלי מנסה להנדס את התודעה, הוא פועל בכמה זרועות בתקשורת. קודם כל, שר המשפטים אבי ניסון קרן הודיע שלמרות שהצעה מבצע הפיכה. הוא עושה הורה אחד, הורה שתיים, אין אבא ואמא. אין דמוקרטיה, פתאום אין דמוקרטיה. בכנסת מצביעים נגד, ושר שיש לו סמכות מוגבלת, הוא מכוח הכנסת, הוא מכוח הממשלה, הוא מכוח הריבון, מחליט על דעת עצמו שהוא מהנדס את התודעה של החברה הישראלית. ומה היה היום בקשר לחוק ההמרה? כי... זה לא חוק ההמרה, זה חוק הפסיכולוגים. הוא עוד פעם משחק מילים שמנסים פה להנדס את התודעה של החברה הישראלית. בחור או בחורה שרוצים ללכת לטיפול פסיכולוגי. זה אוסרים עליהם. אוסרים עליהם. הוא מרצונו, הוא רוצה ללכת, הוא אומר, כואב לי, אני סובל, אני רוצה להקים משפחה נורמטיבית. אתה יודע איפה שנה בלגר? אתה יודע איפה שנה בלגר? אני רוצה שלילד שלי תהיה אימא. אתה יודע איפה שנה בלגר? בעיר מאוד נורמטיבית, אגב. מאוד נורמטיבית. שנאבל, אומר לך הרב, תשמע, אני לא אומר, אם בן אדם יש לו נטייה מסוימת והוא רוצה ללכת עם הנטייה שלו, אתה יודע, אני לא... אבל אם בן אדם בא ואומר, אני רוצה לנסות, למה לא לתת לו את זה? תשמע, אני... מה הבעיה? ואגב, יש דוגמאות, אסור בפוליטיקה קורקט לדבר עליהם, יש הרבה דוגמאות של אנשים, אני לא מדבר בכפייה חלילה. אלפי דוגמאות. אבל אם יש דוגמאות של אנשים שאומרים, ואתה יודע שגברים הרבה פעמים מתבלבלים, זה קורה, אגב, לדעתי יותר מנשים, אל תרצחו אותי, זו דעתי, לא משנה, כגבר אני אומר את זה, כגבר שלמד בישיבה, ואחרי זה גברים מתייצבים. כלומר, למה זה מפריע לך מה שאומר? אני אמביוולנטי מאוד כלפי החוק הזה. אני שמעתי היום בוועדה מצד אחד עדות של מישהו שהציג את העדות שלו בצורה מאוד זה, אני עברתי טיפול המרה והכל בסדר. אבל לא מדברים על טיפול המרה. אומרים, בחור אומר, אני רוצה ללכת לפסיכולוג. אני סובל, אני פונה אליו מרצון. בוא ניתן להם. זה מצליח.
זה לא מרץ, זה הרס, זה הרס המשפחה. לא, אבל אני אומר שאני אמבלנטי לגבי החוק הזה, כי אני לא מספיק מכיר את הדמויות המעורבות, אבל אני כן שמעתי בוועדה מצד אחד מישהו שאומר, עברתי את התהליך הזה, תנו לאנשים לעבור את זה, אין שום בעיה, ומצד השני מישהו שאמר ממש בדמעות שהוא עבר תופת. עכשיו אני חושב שאם היה אפשר לעשות את החלוקה הזאת, הרי אני לא חושב שלמישהו במדינה במדינה דמוקרטית אמורה להיות בעיה עם זה שמישהו בן 18 הולך מרצונו לאיזשהו טיפול. איפה הבעיה? זה מה שהחוק רגע, עושה. רגע, שנייה. איפה עושה הבעיה? רוצה לאסור. שהבן אדם לא באמת הולך מרצונו החופשי, אלא שהסביבה שלו... מי יכול להעלם, לצאת רגע, עליו? אריאל, אין חיה כזאת היום. הישיבה שבה, רגע. גם השימוש בטיפולי המרה. אין טיפולי המרה. זה הכל משחק מילים. הטיפול הפסיכולוגיה. אנחנו נגד טיפולים אלימים. טיפול פסיכודינמי. אני לא מדבר... ידידותי. בחור רוצה... הוא גם מותר לו שההורים שלו יגידו... ולפני שאני מדבר על... לפני שאני מדבר על הטיפול בכלל, הבעיה היא... אם יש לי בעיה עם הסיפור הזה, זה הדרך שבה בן אדם מגיע לטיפול הזה. עזוב מה שקורה בטיפול. השאלה אם באמת כל האנשים שמגיעים לטיפולים האלה מגיעים לזה מתוך בחירה חופשית, וכולנו יודעים, שחברה חרדלית יכולה להיות חברה מאוד לוחצת. תשמע, אדם חי בתוך חברה, אדם אומר, אני רוצה להיות נורמטיבי. אני רוצה להיות כמו כולם. אני רוצה להתקבל בשמחה במשפחה שלי. ואני רוצה, כן, להיות נורמלי. אני רוצה לבנות משפחה נורמטיבית. ואומרים לו, אסור לך. מה אם, הבת שלי היום אמרה לי, תשמע, זה מדהים, היא לומדת אזרחות. היא אמרת לי, מה אם יסוד חופש האדם, כבוד האדם, חוק יסוד, כבוד האדם וחירותו, שוללים מהאדם את החירות בשם האג'נדה על האטבי. יש כאן טרור, תשמע, אני אין לי בעיה, אדם פרטי אומר, אני לא רוצה להשתנות, עזוב אותי, אני רוצה לחיות ככה, אני נגד להיכנס לחיים הפרטיים של אדם. במרחב הפרטי, תעשה מה שאתה רוצה, אין כפייה, אין כפייה דתית, אין מושג כזה. אבל הרב דרור, שוב, אתה נכנס כבר לתוך העניין של הטיפול. אני מדבר איתך צעד קודם. אבל אני שואל אותך, איפה המוסריות לחוקק חוק שאוסר על אדם ללכת לפסיכולוג. אז אני אגיד לך. פסיכולוג, לתת לו טיפול, אומר אני סובל, אומר קשה לי. זה הרס. אם יש על הנער או הנערה הזאת לחץ חברתי. יש לחץ חברתי לשני הכיוונים. לא, לא, לא. אז אני אומר עוד פעם, אם יש לחץ חברתי... השאלה אם אתה מאמץ דווקא את הצד הזה, כשהרוב האנשים, שאלה מה הרוב פה בסוף, יש פה בסוף תמיד בחוקים לדעתי, יש את מבחן האיזון. כן. אם אומר לך כבוד הרב, אני יודע מה, אני אומר לך גם מניסיוני, אתה יודע, אני חי פה, אולי אתה יודע דברים אחרים. מישהו הולך לטיפולים האלה, תקן אותי אם אני טועה, תקן אותי גם, זה בדרך כלל אנשים שרוצים ללכת לטיפולים האלה. אני טועה? זאת השאלה. אני לא יודע. אז אני אומר מידיעה. אני אומר מידיעה. מהעדויות שאני שמעתי בכנסת, מסתבר. אני מלווה המון המון שנים בני נוער. כן, אבל אתה יש לך אג'נדה. אתה בא עם אג'נדה. לפני האג'נדה. לפני האג'נדה. מה שעורר אותנו, זה שמנסים לקחת מאנשים את החופש לבחור. זה לא, ואני אומר, הם קורבן. יש פה בעצם, כמו שאמרתי בהתחלה, מנסים להנדס את התודעה, להפוך אותנו ממדינה יהודית למדינת כל אזרחיה, דרך התקשורת, דרך משרד המשפטים. מה זה השינוי? זה עורך אחד, עורך שתיים, בלי לשאול את העם. הכנסת מצביעה נגד, ואדון השר הולך וזה, בצבא משנים בלי לשאול את האנשים. הורה אחד, הורה שתיים. מה, איפה הדמוקרטיה? איפה משאל עם? איך שורה נטייה מינית? והשינוי שלה למדינת כל אזרחי. אני אומר עוד פעם. לא, הוא מנסה להגיד לך שיש פה איום כולל על המשפחה. אתה מחוקק חוק שהוא לא עובד את המשפחה. שאתה גם 2,000 תינוקות מתוך 200,000 תינוקות, משנים את אבא ואמא כדי שכולם... אני אין לי בעיה. שבן אדם רוצה לקרוא לעצמו רואה אחד, הורש את שני נושאים שונים, זה פחות מאחוז מהחברה. פחות מאחוז מהחברה מכתיב, אז ברור שיש פה אג'נדה. יש פה אג'נדה שהיא בעצם באה ומנסה לכפות עלינו תודעה חדשה, ואני אומר, תשמע, זה נזק שקורה... מתקשרים אליי בני נוער, ואומרים לי, תשמע, חבר'ה שמתמודדים, אומרים לי, אני הרוס, אני לא אוכל ללכת לפסיכולוג. מה, אם אני הייתי יודע, הפכתי להיות קורבן של הפוסט-מודרנה. הם הקורבנות המודרניים של הפוסט-מודרנה. עוד פעם, אם אני הייתי יודע בוודאות שכל הנערים והנערות האלה, שנמצאים ככה בגיל מאוד מבולבל ובלחץ אדיר, שהם עושים את זה בגלל, בגלל שהם רוצים, ולא בגלל לחץ ממשפחה, מישיבה וכו', וכולנו יודעים שבחברות הסגורות שבהם אנחנו חיים, ובחברות סגורות וקטנות ויישובים, הלחץ יכול להיות מאוד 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 גדול. אם יש כזה לחץ, זה לחץ פסול, וצריך לאסור אותו, וצריך להגן על האנשים האלה. אתה אומר אין לחץ, יש אנשים שאומרים שיש לחץ, זה בדיוק. אני אומר מהיכרות, החברה היום היא מאוד פתוחה, מדברים המון על הכלה ועל אמפתיה, וכל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. אלא מה? יש פה לחץ הפוך. יש כאן לחץ
שהוא ממש לא נורמלי, לקחת ולנסות להנדס לנו את התודעה, ואני קורא לציבור בבית, אני קורא לאזרחים, חבר'ה, מנסים פה לבלבל, אם יש לכם ילד שהוא כשקשה לו, תלכו איתו לטיפול, עדיין עבר, ברוך השם, החוק לא עבר, תטפלו בילד, מותר לכם לשאול שאלות, ואם בחור אומר שהוא סובל, אני מקווה שלא, אבל אני אומר עוד דבר לחברי הכנסת, חברי הכנסת, אתם צריכים להגן עלינו, תודה רבה. תגנו עלינו גם בנושאים תודה האלה. תודה רבה לך, הרב דרור. אנחנו נצא דקה לפרנסה ונחזור מיד לפרסומות. אל תלכו שום מקום. חזרתם אלינו כאן בהבימה. ערב טוב לרועי כהן, נשיא להב. ערב טוב, שמעון. כשנשיא נכנס, אני צריך לעמוד. לא, אתה לא צריך לעמוד. מה זה נשיא להב? תזכיר לצופים שלנו. להב זה לשכת ארגוני עצמאים ועסקים בישראל. היא מאגדת בתוכה 63 ארגונים. בעצם כל מי שקם בבוקר לובש שכפ"ץ ויוצא להביא פרנסה. היינו יחד איתך בהפגנה בכיכר רבין בשבוע שעבר. אמרתי לי שהכיכר תתמלא קצת צלה. נכון. קצת, אבל אני נדיב איתך. זה היה יום חמישי. היום חמישי, הייתה שמש, אני אגיד לך מה קרה. ברקוביץ' בדיוק אכל סלט ירקות. לא, אני יודע בדיוק מה קרה. מה קרה? אנשים מיואשים, שמעון. אנשים מיואשים, מבינים שהקבלת ההחלטות היא מעל הראש שלהם, מבינים שאין להם באמת את היכולת להשפיע. הרי לפני ארבעה חודשים... אז בוא נגיד מה סימנו אתכם. קבינט הקורונה בינתיים לא פותח את החנויות הקטנות. נכון. אתם מתקוממים, אני יכול להגיד לך פה, לגלות, אני חושב שאתם צודקים. אני לא מבין מה הולך פה, איך סופרים ומקומות גדולים פתוחים. סטוקים. סטוקים, ואתם לא, חנויות רחוב, שאתה יודע, שאפילו לא צריך להיכנס אליהם, אחד על אחד, או אפילו עד שניים, שלושה. אני לא מבין את זה. לכן, שמעון, שאמרת, אנשים באמת מיואשים, מבינים שקבלת ההחלטות היא פוליטית. היא מאבק כרגע יצרי. אל תגיד לי שהממשלה היא נגד העסקים הקטנים. לא, היא לא נגד, אבל יש מה מאבק יצרי כרגע בין משרד הבריאות לבין משרד האוצר, מי בעצם מחזיק יותר כוח, או מי בצורה כזאת אחרת ינצח יולי אדלשטיין מול ישראל כץ. ומי שמשלם את ה... אתה לא מאמין שיולי אדלשטיין באמת מבטא עמדה של מומחים, החנויות רחוב הפכו להיות בני ערובה של המאבק הזה, כי בסופו של דבר שים לב, אתה אמרת את זה, אתה רואה סופרים, אתה רואה מקסטורים, אתה רואה בצורה כזאת אחרת התקהלויות של אלפי אנשים, ולעומת זאת החנות רחוב שהיא אחד על אחד, ויש לה את האינטרס הכי לשמור על התו הסגול, הם סגורים, הם משלמים את המחיר, יש פה החלפת עונות, יש פה עכשיו חורף שנכנס, כל האנשים האלה מפסידים את כל ההכנסה שלהם. בענק. זה מה שאני אומר. סתם, מה דעתך בנושא? אני שמע, זה... פשוט רואים את האנשים האלה. בוא תגיד לי, הנה מולנו פה חנות, תסתכל, תסתכל, חנות שמולנו. נכנס אחד על אחד, מה מפריע לאותם מקבלי החלטות כרגע לקבוע שהתוכנית של גמזו, הבאתם פרויקטור רפואי, אמרתם לו תביא תוכנית, הביא תוכנית, אמר, האמת שבמעלית בכל בינה משרדים יש להם יותר אנשים. איפה שירוק תפתחו, איפה שאדום תסגרו, אפילו תביאו ממשל צבאי. וכשאתם שואלים, הרי אתם נמצאים בקשר כאלה שמייצגים את האנשים האלה, אתם נמצאים בקשר עם משרדי הממשלה, וכשאתם שואלים אותם את השאלות האלה, מה הם עונים לכם? קודם כל, המשרד האוצר תומך בנו ותומך בדרישה שלנו, okay. אבל משרד הבריאות מסתכל בסופו של דבר, הוא רוצה להוריד את התחלואה עד לרמה של 100. הם שמו את המספר 100, okay. הנה אני נותן לכם סקופ, זה המספר שהם רוצים להגיע. אתה מבין אותם? אני מבין אותם, אבל אני לא מוכן שזה יהיה על הגב של העסקים הקטנים. לכן אתם הולכים לעשות מרד? אבל... לא, קודם כל המרד נעשה בעצמו. שים לב, אנשים פותחים כי הם יהיו... לא. אתם החלטתם, אני לא אומר מה דעתי, אני רק אומר, אתם החלטתם לפתוח את העסקים. אני עורך דין, ואני שומר חוק, ולכן בסופו של דבר... ולכן אני פותח. לא, אני אומר לך מה שאמרתי, וזה שצריך להבין את האנשים האלה, שהגיעו כנראה לאין כניסה. כמה אנשים היום פתחו את החנויות שלהם? אני חושב שכמה אלפים פתחו, וחלקם גם קיבלו דוחות, כי בסופו של דבר יש אכיפה, אבל מה שאני אומר, תבין, למה הוא פתח? כי הוא הגיע למצב שהוא נואש, כי הוא מגיע למצב שדופקים לו בדלת שוק אפור, ודופקים לו בדלת הסוחרים, ויש לו הלוואות, ויש לו... זה למה הוא פתח? מה, אתה חושב שהוא נהנה לפתוח? הוא רצה לפתוח? מחר גם יפתחו? אני חושב שאנשים שנכנסו לאין כניסה, ובצורה כזאת אחרת אין להם מוצא, אין להם מוצא, הם חייבים לפתוח. שמעון, תבין. רואי, מהמידע שלכם בשטח, משטרת ישראל או העיריות, אוכפות את ה... דווקא יש כנסות או שיש העלמת עין מתוך הבנה? יש מספר ראשי ערים גדולים שהודיעו כבר עם ועדה שהם לא יאכפו את זה. כמו מי? כי מבינים, אני יודע על בת ים, אני יודע על כרמיאל, אני יודע על ירושלים. תל אביב? אני יודע, בתל אביב אני חושב שיש אכיפה, אבל גם היא בצורה כזאת אחרת סלקטיבית, כי במקום שאין התקהלויות, אז הוא באמת מאפשר לעשות את זה. אבל שמעון,
תגיד לי, אתה מסתכל עכשיו לי בעיניים, אתה רואה בעל עסק שדופק לו הבעל הסחירות ואומר לו, תשמע, מה עם הכסף שלי? אין לי מה להגיד לך, ליבי יוצא אליך. מה עם הכסף שלי? אומר לו, הלוואה, מה? יש מצד אחד הגפה. המנהל בנק אומר לו, הוא ממשיך, ההוצאות שלו ממשיכות, 100% הוצאות, 0 הכנסות, אז מה? אין לי מה להגיד לך. מה זה מרד? זה לא מרד וזה לא התרסה, זה בעצם קיום, זה הישרדות. צריך להבין את זה, וכולם צריכים להבין את זה, גם המקבלי ההחלטות. האנשים האלה לא רוצים למרוד. תודה, הרב שלי בישיבה אמר לי, מה זאת טרגדיה? אתה יודע מה זאת טרגדיה? לא, ששני הצדדים צודקים. אבל שני הצדדים צודקים. צודקים, מצד אחד יש מגפה וצריך להיזהר. אבל משהו צריך לקרות באמצע. מצד שני, בן אדם שצריך להביא לחם לילדים שלו וסוגרים לו את ה... והוא לא יכול לפרנס. אין לי מה להגיד לו, אתה מבין? בשני הצדדים, אני לא יודע מה להגיד. ששני הצדדים צודקים, לאן הם הולכים? או למישהו מקצועי שיכריע ביניהם, הלכנו לפרופסור גמזו. פרופסור גמזו אמר, אני הפרויקטור. הוא איתכם. חד משמעי, אנחנו מעלים אותו פעם אחר. אמרו לו להתראות. אתה יודע מה אנחנו עושים לך עכשיו? כן. אומרים לך להתראות. תודה רבה אבל. תודה. שיהיה לכם בהצלחה, באמת, את כל הלב. תודה. ועכשיו לארצות הברית. אמריקה בוחרת. דונלד טראמפ מול ג'ו ביידן. We will make America great again. מי יהיה הנשיא הבא בבית הלבן? He failed to do his job on purpose. בחירות גורליות בעיצומה של הקורונה. בשלישי וברביעי, מבצע שידורי מיוחד בערוץ 20. טל היינריך, מארצות הברית, נמצאת איתנו על הקו? בהחלט, ערב טוב, שמעון. ערב טוב, תני לנו רקע, תספרי לנו, אנחנו ממש מתקרבים לרגע האמת. מה, איזה ניחוחות עולים בהפך לקראת היום הבוחר? אווירה של מתח, פשוט מתח בכל מקום, זה לא משנה אם זה בשיחת מעלית או בקפה למטה או עם חברים, הדיבור הפוליטי נמצא פה ממש בכל מקום, ובעיקר הדיבור הזה, האווירה היא כל כך כותבית כאן בארצות הברית, אתה יודע, לא משנה עם איזה צד אתה מדבר, כל צד משוכנע שהצד השני הולך לרמות, ושהצד השני לא הולך לקבל את תוצאת הבחירות ולערער עליה, לא משנה מה היא תהיה, וכל אחד משוכנע שכל תגידי, צד... תגידי, למה הדמוקרטים בישראל, טל, למה הדמוקרטים בהיסטריה? אם הסקרים כל כך מחמיאים להם? שאלה מצוינת. קודם כל, הסקרים, צריך לומר את זה, הם גם ב-2016, הם בעצם נותנים טווח מסוים, כך שצריך לראות איך הקולות התחלקו במדינות השונות בעצם כבר מחר בלילה, וכלומר, מה שאני מנסה לומר זה שיכול להיות תרחיש שטראמפ בעצם מנצח שימון, ושהסקרים לא עד כדי כך טועים, כי הם מעניקים לנו טווח מסוים, וכן במדינות קריטיות כמו פנסילבניה למשל, שכל הזמן מדברים עליה כאן, אנחנו כן רואים שהפער הזה הולך ומצטמצם, יש אפילו שמדברים שמי יודע, אולי הוא יוכל להפוך את מיניסוטה, כמובן שיש גם את הדיבורים לצד השני, שביידן יכול להקות במקום כמו טקסס, אבל יש כל כך הרבה חוסר ודאות, וכמובן שאחד הדברים זה ההתלהבות בשטח. יש פער אדיר בין מה שאתה רואה בסקרים ובין ההתלהבות האדירה בשטח בהצהרות של טראמפ. הוא מקיים 5 הצהרות כאלה ביום. בין היתר הוא יעצור גם בפנסילבניה היום. אתה יודע, הוא יוצא מאוד מוקדם בבוקר מהבית הלבן, חוזר מאוד מאוחר בערב, והאנרגיה נמצאת שם. יש גם אירועי תמיכה בטראמפ, שלאו דווקא זוכים פה לסיקור תקשורתי נרחב. כלומר, אנחנו רואים את ההצהרות, אבל אתה יודע, אם אתה הולך ברשתות החברתיות, יש גם הצהרות בהפגנות תמיכה בבברלי הילס למשל. טל היינריך, תעדכני אותנו גם מחר בערב בשידור המיוחד שהראל סגל, ינון מגל ואני נשיא בין 9, נעשה בין 9 ל-12 בלילה. תודה רבה לך. תמשיך לראות מה קורה עם סליפי ג'ו, אולי הוא יתעורר. ערב טוב לטל קדר. אור. פרשנית. תודה. מה אמרתי? טל, אני אור. ידעתי שלא ילך לי. פעם ראשונה אנחנו מכירים. אור קדר, פרשנית לענייני ארצות הברית, ערב טוב. ערב טוב. טוב, יאללה, בואי ניגש לתכלס במקום לבלבל את המוח. מי מנצח מחר? שאלה מצוינת, מי שמנצח את פנסילבניה מנצח. 86%. מי שמנצח את פנסילבניה? מי שמנצח את פנסילבניה מנצח את הבחירות. אם טראמפ מנצח ב-86%, יש לו סיכוי לנצח את הבחירות, ואם ביידן מנצח 96%, יש לו סיכוי לנצח את הבחירות. דווקא בפנסילבניה המצב שלו פחות טוב ממדינות כמו איו או פלורידה. נכון, אבל זאת מדינת המפתח העיקרית. אם אתה רוצה לנצח את זה. למה מדינה של 20 אלקטורים כמו פנסילבניה שווה יותר ויותר מפתח מפלורידה של 29. תראה, גם אם טראמפ מנצח את פלורידה, כנראה שיש לו סיכוי יותר לנצח, ואם ביידן מנצח את פלורידה, בכלל משחק גמור. משחק נגמר.
אבל צריך להבין מה קורה בעצם בפנסילבניה, מדינה שפעם אלקטורלית תמיד הייתה דמוקרטית. לקראת שנת 2000 פתאום אנחנו מתחילים לראות, אופה, מבחינה אלקטורלית, אנחנו יותר הולכים לכיוון הרפובליקנים. מה שקורה שב-2016 באמת המדינה הזאת מנצחת בגלל Key Voter Group, שזה בעצם ה-Non-Educated College White, שזה בדיוק אותם חברים שפספסו אותם בסקרים של 2016, אותה קבוצה שהסוקרים לא מצאו לנכון לדגום אותה, ולכן הם טעו ובגדול. אבל הפעם הם דגמו אותם. הפעם דגמו אותם, ולכן אנחנו מאמינים שכנראה התוצאות יהיו נכונות כמו הסקרים, אבל אי אפשר... כלומר, את אומרת שטראמפ מפסיד לנשיאות. כנראה, אבל עוד פעם, לטראמפ יש דרך לנצח. המסדרון הצער אל הניצחון, להפיל את החומה הכחולה. יש לו דרך לנצח, חברים. גם ב-2016, נט סילבר, הידועה... טוב, את כל הזמן מגבה את עצמך יפה מאוד. תראי, אתמול היה פה מומחה לרשתות חברתיות, הוא אמר דבר מאוד מעניין. הוא אומר שמאז 2004 יש דבר שנקרא גוגל טרנדס, וגוגל טרנדס בודק את החשיפה של המועמדים לפני כל בחירות, והוא הראה, הוא מראה מובהקות, כמו שלדעתי יש עוד מובהקות בעוד הרבה דברים כנראה, שטראמפ פותח פער על ביידן בגוגל טרנדס. זה אומר לך משהו? זה משנה לך? תראה, תמיד לקראת הבחירות... כן. תמיד לקראת הבחירות, גם דיברנו על זה לפני, יש איזשהו צמצום פערים. יכול מאוד להיות שאנחנו נראה את הצמצום הפערים הזה. אני לא חושבת שיהיה גל אדום לטראמפ. אני חושבת שיהיה מאוד קשה לטראמפ לנצח גם את המדינות הסגולות וגם את המדינות הכחולות. גם כשיש התעוררות בקרב המצביעים הלטינים, ההיספנים וגם אצל האפרו-אמריקאים? וואו, אוקיי. התעוררות שאני לא מבין אותה, אגב. אז בוא נדבר על זה, מצביעים אפריקאים. אתם מסתרף פה הרבה, אגב? מצביעים אפרו-אמריקאים, מצביעים 90% למפלגה הדמוקרטית. איפה שיש התעוררות, כרגע 9% מצביעים לטראמפ. אם אנחנו גבורים התעוררות, זה הרבה? זה הרבה, אבל זה יכול להיות לא רלוונטי, אנחנו נצטרך לראות. מה שכן, אם אנחנו רואים התעוררות, אנחנו רואים בקבוצת מצביעים הצעירה יותר, זאת אומרת, קבוצת השחורים הצעירה יותר יכולה להצביע לכיוון טראמפ. היא הולכת טראמפ. כן. בהיספנים אנחנו נראה דברים אחרים. בהיספנים הם לא מונוליטים, זאת אומרת, הם מצביעים בצורה מאוד מאוד אחרת. בפלורידה יש לך את הקובנים, הלטינים קובנים הולכים להצביע לטראמפ כי הם מפחדים על סוציאליזם, שזה בדיוק על מה שטראמפ משחק על הדמוקרטים, הוא טוען ש... הם באו מקובה, הם יודעים. אם טראמפ מנצח, ואת יודעת רגע אם לא, גם אתה מוזמן לענות על זה. יכול להיות. איפה אנחנו יכולים לראות הפתעה בבחירות? מאיפה היא תבוא? למה לא שמנו לב? בבחירות האלה, כשנקום אחרי הבחירות, נגיד, וואי, זה ברור, וואי, איך לא שמנו לב, מה, וכל הגאונים, וכל הפרשנים. יש לך? יש לך? תראה, תמיד אומרים שאנחנו נלחמים בעצם את המלחמה הקודמת, ואם ההפתעה הייתה באזורים הכפריים של פנסילבניה, אז בואו נדגום אותם יותר טוב. ואז פתאום מסתבר שבנבדה יש את ה... או שהמורמונים ביוטה פתאום הלכו להצביע ביידן, או שנשות הברברים. ונבדה פתאום תהיה אדומה. הסיבה שקוראים להפתעה, הפתעה, זה כי היא מפתיעה. ואנחנו לא יכולים לצפות הפתעות. אבל משום מה אין לך פרשנים? למה נותנים לנו מיקרופון לבלבל את המוח לצופים שלנו? בגלל שבאומה של 330 מיליון איש, שחצויה באמת מקוטבת חצי-חצי, זאת אומרת, לדמוקרטים יש יתרון במספר אנשים, ולרפובליקנים יש מבחינת החלוקה של הקולות, וכשלכל מועמד, רפובליקני או דמוקרטי, ולא משנה אם קוראים לו ביידן, טראמפ או משה, יש רצפה זכוכית של 42-43 אחוזים, אז באמת קשה לדעת. והפתעה הוא לא נתן לי, עכשיו נראה אותך, תני לי הפתעה. אני דווקא הייתי אומרת שאולי אריזונה, אולי איווה. תראה, באיווה יש משחק מעניין. אריזונה תיפול לדמוקרטים. אריזונה הייתה לי 11 אלקטורים? אריזונה 11 אלקטורים. ג'ורג'יה הולכת להיות משחק מאוד צמוד. ג'ורג'יה 16 אלקטורים? ג'ורג'יה לדעתי תישאר אדומה. ג'ורג'יה וטקסס לדעתי יש סיכוי, טקסס אני מאמינה, צפון קרוליינה 15, מה היא הייתה? רגע, חכה, אני רוצה להגיד משהו על ג'ורג'יה. ג'ורג'יה יש משחק פה, כי זה לא רק המרוץ לנשיאות, יש פה מרוץ לסנאט. זאת אומרת שאם טראמפ מנצח אבל הדמוקרטים לוקחים את הסנאט, חבר'ה, נגמר המשחק. מה שקרה לאובמה, מה שקרה לאובמה בשנתיים האחרונות, או ההפך, שגם ביידן מנצח והם שולטים בכל הבתים. בדיוק. אז תני לי את ההפתעה, נבדה הייתה כחולה פעם שעברה, נכון? כן. נבדה, כן. יש לה סיכוי להיות אדומה עכשיו? יש תמיד סיכוי. אי אפשר לדעת בעידן טראמפ, חברים. תנו לי מדינה אחת שיכולת שתהיה אדומה, שהייתה פעם שעברה כחולה, ולהפך, תנו לי משהו. איווה כבר איזה. איווה תלך כנראה אדום, למרות שזה עדיין יכול להיות משחק. מינסוטה תהיה הפתעה מאוד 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 גדולה. מינסוטה יש מצב שתהיה... אירופה הייתה כחולה, ויכול להיות... מינסוטה לדעתי 10 אלקטורים. אני חושב שאם יש סיכוי
לראות בעיניים את התופעה שנקראת מצביעי טראמפ הביישנים? יש תופעה כזאת שהרי... אני לא רואה איפה מצביעי טראמפ ביישנים, אני רק אומרת, ויכול מאוד להיות... הסיבה שאת לא רואה אותה. כן, ביישנים. בדיוק. מאותה סיבה שההפתעה היא... מאותה סיבה שההפתעה מפתיעה. חברים, הרבה רפובליקנים יצביעו עבור ביידן. מי נמצא בטרנזישן טים של ביידן? סינדי מקיין. זה אשתו של בעלה. זה אישי. זה כמו הנסיכים של הליכוד. זה אישי. איפה אמרת שהוא לא נראה את זה? אבל אם, אני אומר, אני לא חושב שזה יקרה, אבל אם תהיה, אם אנחנו נראה את התופעה הזאת של המצביעי טראמפ הביישנים, זה יכול לקרות במדינה כמו מינסוטה, ששם היו את המהומות על ג'ורג' פלויד, ואנשים לבנים, מעמד בינוני, שראו את המהומות האלה, וחוששים אפילו לומר, באווירת הפוליטיקלי קורקט, מינסוטה היא מדינה מאוד ליברלית. ותן לי ההפך, איזה מדינה הייתה אדומה ועלולה להיות כחולה? אז טקסס נמצאת בתהליכים כאלה, של איור וכאלה. טקסס זה מפולת, 38 זה מפולת. ברור שאם... היא תהיה אדומה, אבל אולי עוד 4 שנים, היא תהיה כחולה. בגלל גלי ההגירה. בדיוק, וגם פלורידה יש סיבה שכרגע היא טוסאפ. כאילו, אנחנו לא יודעים אם היא תלך, תהיה אדומה או כחולה כרגע. זאת אומרת, טוב, מה אם פלורידה אדומה או כחולה? אני אומרת שתהיה אדומה. גם אני חושב שפלורידה תהיה אדומה. פנסילבניה. כחול. וואו, קשה לדעת, אבל אני... אדום, אדום הולך. חבר'ה, אנחנו נמשיך להאמין באדום. אנחנו נתפלל גם בשביל דונלד טראמפ. תודה רבה לך. תודה רבה לכם. מה שלא יהיה השם שלך. אורקי דר. תודה. תודה רבה. ניסיתי. אורקי דר, אמרתי אורקי דר, נו, מה את רוצה? פרסומות, אל תלכו לשום מקום. תכף יש פה מומחית לצרפת. אתם לא מאמינים. פגשתי אותה אגב בשפת הים. דקה וחוזרים. נדמה לי שאין צורך להציג את תת-אלוף יוסי קופרווסר, לשעבר ראש חטיבת המחקר באמן. ערב טוב. ערב טוב. אותך הזמנו כדי לדבר על מימון לארגון כמו החזית העממית? כן, אני לא ארגון ישיר לחזית, לא מימון כן, ישיר לחזית העממית. כן, אבל אני רוצה לדבר איתך על המימון האירופאי לארגונים שתכלס זה ארגוני טרור בצורה כזו או אחרת. מה שקורה זה שהחזית העממית מחזיקה למעשה מספר רב של ארגונים המתחזים כארגונים לא ממשלתיים שדואגים לזכויות אדם וכדומה. בפועל כולם ארגונים שהם אקסטנשן של ארגון הטרור. כלומר, הרעיון, ההיגיון שעומד מאחורי זה, זה שהטרור כשלעצמו לא יכול להפיק את ההישגים הנדרשים אם לא תלווה, אם לא ילווה גם בפעילות אזרחית מדינית. ולכן יש להם שורה ארוכה קצת של... במודל של חמאס שהיה פעם? הם התחילו הרבה לפני החמאס. אוקיי. לא... דווקא הם התחילו לפני, אוקיי. הם המציאו את הרעיון הזה. והארגונים האלה מקבלים אימון מהרבה מאוד גורמים שלכאורה לא היו אומרים לממן טרור ומתנגדים לכאורה למימון טרור, ובהם מדינות ששייכות לאיחוד האירופי והאיחוד האירופי עצמו, ועוד גופים נוספים שמשתפים איתם פעולה. לכאורה הגורמים האלה טוענים שמדובר בארגוני חברה אזרחית ומה הבעיה, אבל בפועל הם כולם יודעים בדיוק את הקשרים שיש בין הארגונים האלה לבין החזית העממית, כיוון שמחבלים נמצאים במסגרת הארגונים האלה. חליד דג'רר, שהיא חברת... אתה יודע, אחרי השואה, תסלחו לי שאני אומר את זה, אבל ראיתי את הכותרת של הארץ, ואני רואה את זה, אז תסלחו לי על ההשוואה הפומפזית, אבל אחרי השואה הייתה טענה שהגרמנים הם לא ידעו מה קורה. שהגיעו נאצים, פחות או יותר ממאדים, הקיעו מחנות והגרמנים לא יודעים. אני שואל אותך על התמיכה בארגונים האלה. הגרמנים יודעים מי הארגונים האלה, נכון? הגרמנים... או שגם פה הם לא יודעים. כל האירופאים יודעים בדיוק מה הארגונים האלה. אפילו יצאה איזו הנחיה של האיחוד האירופי לאחרונה, שאומרת שהם לא ייתנו כסף לארגונים האלה, הם ייתנו את הכסף הזה לפעילים של ארגוני טרור. שזה מצחיק, כי הארגונים האלה עצמם עשויים פעילים של ארגוני טרור. הם קמו והתנגדו לטענה הזאת. אתה עושה את העבודה הזאת במסגרת מה? במסגרת מכון מחקר, נכון? אני עושה במסגרת למכון, למרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. האם אתה מגיש את זה לממשלה, האם אתה מדבר עם מישהו שהוא רפרנט לזה? האם מישהו בממשלת ישראל שומע ומבין את גודל האבסורד? כמובן שכולם יודעים את זה. גם אצלנו יודעים. גם אצלנו יודעים את זה. תשמע, הרי זה לא נגמר בזה. האיחוד האירופי וכל המדינות החברות בו נותנות סיוע לרשות הפלסטינית, ביודען שהכסף הזה משמש גם להסתה בספרי הלימוד, וביודען שהכסף הזה משמש לתשלום משכורות למחבלים שהורגים יהודים. מההבנה שלך ומהמחקר שאתה עושה, מאיפה זה נובע הסיפור הזה? האם זה מזדון אירופי להרי עלי ישראל, או איזושהי תמימות שאומרת, בוא ניתן להם כסף בדברים האזרחיים, ואז הם לא יפגעו? ומהציונות הדתית המיינסטרים, אז הוא עדיין מייחס תמימות לכל מיני... אני אוהב את שנאבל. אני שואל, האם זה נובע מזדון אירופי ממש לפגוע בישראל? המילה זדון היא קצת קשה להגיד שמזדון האירופי... אתה מממן טרור. אני אומר אנטישמיות. אין לזה משהו אחר, לכן אני שואל איפה זה עומד בין שני הכתבים האלה. זה נובע בראש ובראשונה, אני חושב, מהרצון לחפות על מה שהם מרגישים כעוול ההיסטורי שלהם כלפי הפלסטינים בתמיכה בציונות, הם צריכים איכשהו לחפות על... רגע, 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 רגע.
נדמה לי שהיה אבל יותר גדול קצת, כמה שנים לפני זה. אבל עליו הם כבר חיפו, בריאתם. על השואה כבר נסגר. זה כבר לא משהו שכרגע מחייב אותם לפעילות, הם צריכים כרגע לסגור לזה. היסטוריה זה לא הצד החזק פה, אתה אומר. לא, הם צריכים לסגור כרגע, זה בעיה שיש להם עם הערבים. זאת אומרת, אנחנו כל כמה עשרות שנים נעים... עד כדי כך שהערבים עצמם כבר עזבו את העניין הזה, אנחנו בנורמליזציה עם האמירויות, אנחנו בנורמליזציה עם סודן. והם עדיין שם. האירופאים עדיין דבקים במימון החזית העממית באמצעות הארגונים האלה. יש לי שאלה. יש לזה קשר למיעוט המוסלמי ההולך וגדל באירופה? יש לזה קשר מסוים, אבל זה התחיל עוד לפני... שחברי פרלמנט אירופאים רוצים למצוא חן בעיני... כן, כן, אני יכול... אגב, לא אמרתי לך את השם שלו בתחילת השידור, זה רבי לוי יצחק מברדיצ'ב. הוא מלמד זכות על כולם, על ישראל ובין השאר. אני חייב להוות פה איזה קונטרה. איזה קונטרה. לקטגוריו של ישראל. אני יכול להגיד לכם, יורי. תגיד לי, אתה גידול פרא, אז יש פה מישהו ש... אני גידול פרא, אתה גידול פרא. שיש מציאות שאתה הבא, שצריך להסתכל עליה, על הרוע הזה. לכן אני שואל את ה... ועל השנאה הזאת שלהם. זה בסדר שאתה מנסה, כי באמת, השנאה הזאת היא לא מובנת. מה הם רוצים מאיתנו אחרי כל כך הרבה שנים? זה לא שנאה הגיונית. עזבנו את אירופה. הם לא רוצים שנהיה שם. הלכנו. והשאלה יותר גדולה. אם זו באמת שנאה ורצון שלהם לחפות, האם יש לנו מה לעשות בכלל? אני לא חושב שניתן באמת לשנות את זה. אני יכול להגיד לכם, היו לי הרבה שיחות עם שגרירים אירופאים בארץ. למה? אי אפשר למחות? אי אפשר לקרוא לשגריר? אפשר למחות, אפשר לקרוא לשגריר, הם לא ישנו. באתי לאחד השגרירים, אמרתי לו, שגריר של מדינה מאוד גדולה. אמרתי לו, תגיד, אתה יודע שהכסף שאתם נותנים לרשות הפלסטינית, משתמשת בו כדי לשלם משכורות למחבלים. הוא אומר לי, אני יודע. אז אתה לא מרגיש משהו לא בסדר עם הדבר הזה? אני מרגיש שזה לא בסדר, אבל אנחנו נמשיך לעשות זאת. כי? כי אנחנו מחויבים לפלסטינים. ואנחנו נמשיך לתת. גם האמריקאים, בוא נגיד את האמת, גם האמריקאים הפסיקו לממן את הרשות הפלסטינית רק תחת טראמפ. לפני טראמפ הם המשיכו לממן את הרשות הפלסטינית. אגב, בערוץ 20 קוראים לו טראמפ התותח. אז אנחנו מבקשים האורחים שלנו, אנחנו לא יודעים עוד כמה זה נוכל להגיד את זה. טראמפ דה קאנון. עד ינואר אתה יכול, בכל מקרה. בכל מקרה, כן. טוב, משפט לסיום. אני חושב שאנחנו צריכים לעשות מאמץ גדול להביא את זה למודעות ולתודעה של כל אלה שנותנים את הכסף, כי בסופו של דבר זה יעורר איזשהם רגשי אינוחות, ואולי בסופו של דבר אנחנו רואים סימנים ראשונים. הפגנות ליד שגרירות גרמניה, יכלו לעזור? היה יכול להיות רעיון מצוין, לצערי אף אחד גם במדינה שלנו לא מוכן, לא מתעורר ויוצא להפגנה מול שגרירות גרמניה או מול שגרירות בלגיה, כדי לומר להם תפסיקו לממן טרור. אבל במגבלות התו הסגול, בואו. אולי סנגורם של ישראל יארגן משהו. תת-אלוף יוסי קופר והסר, תסביר לנו, לצפים שלנו, זה יותר חשוב לי מכל הרעיון הזה, מה פירוש המילה קופר והסר? קופר וסר זה מנחושת, אבל זה בעצם הבסיס לדיו שאיתו מותר לסופר סתם לכתוב את התורה. הסוג הטוב של הדיו. הסוג הטוב שאיתו לסופר הסתם מותר לכתוב את התורה שלנו. שבתלמוד כתוב קלקנטוס, ככה זה נקרא. נפלא, נפלא. תמיד דונג, תת אלוף במילואים, יוסי קופר וסר. תודה רבה לך. תודה לכם. פרנסה לדקה, אנחנו מיד חוזרים. אל תלכו לשום מקום. תודה. ועכשיו בטיסה ישירה מכיכר הבימה לצרפת לעורך דין נילי נאורה מן ארגון נצח ישראל. ערב טוב. שלום, ערב טוב. בונסואר. בונסואר. קסקסה נצח ישראל. וואו, לא ידעתי שאתה מומחה לצרפתית עד כדי כך. ז'ה וו פרלה פרנסה? יפה. ממה? הכתוביות פה תכף ירוצו התרגום. לא, אמא שלי מתוניס, אז שמעתי צרפתית קצת בבית. יפה, כמוני. לצערי הרב לא מספיק. בואי תספרי לנו קצת, מה זה ארגון נצח ישראל? הארגון נקרא ישראל is forever. היא ארגון לגיוס הכוחות הציונים דוברי צרפתית. היהודים הצרפתים הם ציונים בנשמה, בדם, ואנחנו... ידוע, זו קהילה שמאוד אוהבת את ישראל, מאוד. קהילה נהדרת. והיא הייתה פעילה בצרפת, והיא רוצה להמשיך להיות פעילה בארץ. ואנחנו נאבקים למען החלת הריבונות על כל חלקי ארץ ישראל. רגע, אבל אתם גם עוזרים לאלה שבאים לפה מבחינה כלכלית? גם. כי זה לא פשוט. לא מבחינה כלכלית. יש את ארגון קהליטה, אני לא יודע אם אתם, איך אתם בסדר או לא. נכון, בהחלט, בהחלט. כן, אוקיי, אני רוצה להיכנס לפוליטיקה. כולנו ביחד באותה סירה. כן. אנחנו כן עוזרים ליהודים לעלות ארצה, ומנסים לשפר את תנאי הקליטה כאן, אבל אנחנו... האם אתם קוראים להם לבוא לארץ, במיוחד על רקע מה שקורה עכשיו אחרי הקריקטורות של שרלי אבדו, מה שקורה ועם מקרון והפיגועים? א', האם אתם קוראים להם לבוא לישראל? ב', האם הם רוצים יותר לבוא לישראל
כל פעם כשיש גל פיגועים כזה. סליחה על השאלה ארוכה. לא, בבקשה. תראי, קודם כל זה מה שקרה ב-2015, כשהיה הפיגוע הארור של היפר כשר. זה היה נורא. בצערנו, כן, זה היה נורא, וזה היה טרומה בקהילה היהודית. ואני חושבת שהם הבינו אז שהם לא יכולים לשים את הביטחון שלהם בידיים של המשטרה, של הצבא הצרפתי, של הממשלה הצרפתית, היא לא תיאבק למענם. ואנחנו רואים את זה כי היום, ובעצם אז היה גל עלייה בעצם מאוד חשוב, אבל יש מורשת אצל היהודים ששוכחים, שוכחים את ההיסטוריה, ואז כשגל פיגוע עובר, אז שוב חוזרים לשגרה ושוב שוכחים לצערי הרב שיש עכשיו כמטרה לעלות לארץ, כי אין כבר עתיד ליהודים בצרפת. את גדלת בפריז, נכון? את חיית בפריז. את מתגעגעת לפריז? בכלל לא. פאדי טורי, אני מתגעגע לפריז, והייתי שם רק לטיול. איך אנחנו מתגעגעים לפריז ואת לא? אני מתגעגעת לרולאן גארוס, זה כן, למשל. רולאן גארוס, את משחקת טניס? כן. באמת? כן. תגידי, יש... אבל לא, אני מתגעגעת לפריז שאני הכרתי. זהו, פריז שאת הכרת לא קיימת יותר? אני עליתי לפני 25 שנה, לא, זה כבר לא אותה פריז. פריז נכבשה, וצרפת בכלל, נכבשה על ידי האסלאם. וזו מטרה קלה. צרפת נכנעת, היא נכנעה לנאצים אתמול, והיא נכנעת עכשיו לאסלאם, ובקלי קלות. והצרפתים היום מפחדים, והם לא מייזים... אבל הנה מקרון דווקא עומד ואומר, מותר לנו להשמיע איזה להראות איזה קריקטות שאנחנו רוצים, והוא סוג של נותן גיבוי לשארלי אבדו. נכון, אבל הוא כבר התראיין מול אלג'זירה, כדי כבר לא להתנצל, אבל בדיוק... ממתן את האמירות. אני רוצה לשאול אותך משהו על, על, על הקהילה היהודית. אנחנו מדברים פה על הבחירות בארצות הברית, ובארצות הברית יש קהילה יהודית מאוד מאוד גדולה של 6 מיליון. הקהילה היהודית הצרפתית היא אמנם השלישית בגודלה בעולם, אבל פחות, נכון, אבל פחות מ10% מהקהילה מספר 2. והשאלה שלי, בגלל הגודל שלה, זאת אומרת, בגלל הקוטן שלה, ובגלל זה שזאת קהילה מאוד ציונית, וגם ככה, האם יש ליהודים שנשארו בצרפת איזושהי תחושה שמדינת ישראל מרגישה שהם בכיס שלה, בגלל שהם ציונים וכאלה, וכל הפוקוס ניתן רק ליהדות ארצות הברית, דווקא בגלל שיש שם הרבה ליברלים וכל מיני כאלה. יש תחושה כזאת? בהחלט. והם חושבים, ישראל חושבת... את הכדור מטר מהשאר בבולה של החיים. היא דיברה על רולאן גארוס, אז ווימבלדון, אנחנו פה, כן? לצערי הרב, מה שקרה בעצם בשנים האחרונות, זה שאנחנו רואים שאלה שרוצים לעלות, יש לפי הסטטיסטיקות, 50,000 יהודים צרפתיים רוצים לעלות מחר. 10% מיהודי צרפת. 50,000 מחר הם עולים לארץ. אז למה לא? כי אנחנו לא מכירים למשל בתעודות שלהם עדיין. בתעודות המקצועיות. כן, כי יש פה ארגונים ששומרים גם על עובדים סוציאליים וגם על רופאים, ועל החיות הייתה בעיה מאוד גדולה. נכון. צרפת כאילו היא, אני לא מבין את זה. זה אבסורד. זה אבסורד. אחות שיכולה לטפל במיליונים של אירופאים, לא יכולה לטפל בכמה מיליונים ישראלים. כל יהודי צרפת יעלו לפה, אז כשאנחנו ניסע לפריז, לא יהיה לנו מסעדות כשרות וכאלה. אז יש לנו... אני מוכן שלא יהיה מסעדות כשרות, ושיהודים צריכים להשאיר נציגים. שיהיו מסעדות צרפתיות פה. בדיוק, הם כבר התחילו. אבל לצערי, ישראל לא משקיעה מספיק בשיפור תנאי הקליטה של היהודים הצרפתיים. הם לא מתאימים את תנאי הקליטה לאוכלוסייה הספציפית הזאת. ליהודי ארצות הברית משקיעים יותר? בהחלט, קודם כל יש להם ארגון נפש בנפש, שמשקיעה מיליארדים בקליטה של הקהילה. האמת שאי אפשר להשוות. גם צריך להגיד שבסוף הקהילה הצרפתית נתפסת בחלקה, ואני אגיד את זה, חלקה זה אנשים שהגיעו מאפריקה, ויש לזה משמעויות, אבל אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו. אופה, השד הדתי קופץ פה לקראת סיום. השד הדתי תמיד נמצא, אין מה לעשות. אני מקווה שלא, אבל... אני מקווה שלא, אבל את יודעת, הוא מתחמק. אבל פעם זה שווה פעם אחרת, אנחנו צריכים לסיים. עורך דין אילי נאוראי, תודה רבה לך, אנחנו נכנסים לתוכן. אל תדאגי, היית מעולה. אראל שנאבל, היית מצוין גם, תודה רבה. ועכשיו, הסיפור המרכזי, אראל סגל ובועז גולן. מה הכנתם לנו הערב? או-הו-הו, איזה תבשיל מעולה, ותמסור דש לשנאבל. תבשיל נהדר, יש לנו הרבה דברים היום. תראה איזה חיוך, ריק, ותראה איזה חיוך. אה, הוא רואה אותי מחר. זה מטר מהבית, מה? אני אשרה עליך, אשרה. ואיך אתה, איך זיתנו לך קלאב כזה? אני רוצה לשדר ממודיעין. אני רוצה לשדר ממודיעין. מהבית.
גם כן. אתה צריך לשדר, אתה צריך לשדר במקום חשוב. מגן חיות, אתה אומר. אתה צריך להבין, חס וחלילה, אתה צריך להבין שחופש התנועה קשור לחופש הביטוי. וניסו לצמצם את הימין ולחלקים מסוימים, את חופש התנועה במקומות מסוימים. לכן אני אמרתי להם, וערוץ הלך עם זה, שצריך לשדר דווקא מפה. חייב להגיד לכם שבשבועיים האחרונים יש פה דמוקרטיה. אף אחד לא מפריע לנו. יפה. שטאבל היה באלם, הוא בא לפה עם שריון. גם לא מתגעגעים אליי שם כנראה. טוב. טוב, אתה, זה... פחות. אנחנו נאלץ להיפרד ממך, שמעון, לעת עתה. חבל. חבל, אבל מה לעשות? לכל דבר חייסוף. מחר, מחר אתם תהיו כאן ביחד. יאללה, חברים שלכם. ביי ביי.